שלום אליכם. בפרשה שלנו, פרשת בו, אנחנו חווים מחלוקת בין משה רבנו לפרעה. מחלוקת שהיא מחלוקת מהותית בהבנת הדת. לא רק בזמן פרעה ומשה, אלא גם בימינו אנו. מהי הדת היהודית? ובמה שונה הדת היהודית מכל הדתות האחרות? האם ההבדל היחיד הוא איך עובדים את האלוה? אנחנו עובדים בצורה כזאת והם עובדים בצורה אחרת, אנחנו מקיימים מצוות כאלו והם מקיימים מצוות אחרות, אנחנו מתפללים בנוסח כזה והם מתפללים בנוסח אחר, אנחנו הולכים לבית כנסת, הם הולכים למקום תפילה שלהם. האם אלו ההבדלים או יש פה הבדל מהותי? נאמר שדת, היהדות אינה דת, אנחנו לא דת, אין ליהדות דת, זה לא דת. דת זה אסלאם, דת זה נצרות, יש דתות אחרות, אבל יהדות זה לא דת. מדוע היא אינה דת? בואו ננסה להבין את המחלוקת המהותית של משה עם פרעה, ובזה אנחנו נוכל להבין ולרווח את הדעה הזאת של מהי דת ובמה יהדות שונה מכל דת אחרת. בפרשה אצלנו, משה רבנו דורש מפרעה להוציא את עם ישראל על מנת לחגוג לקדוש ברוך הוא, לחוג במדבר, ללכת לשלושה ימים, להקריב קורבנות לקדוש ברוך הוא. פרעה, אחרי שהוא קיבל מכות, הוא נכנע חלקית, והוא דורש ממשה רבנו, מה בדיוק התוכנית עבודה שלכם? מה אתם רוצים בדיוק לעשות? מי הולך? וכך כתוב בפרשה. אומר פרעה, ויושב את משה ואת אהרון אל פרעה, ואומר אליהם, לכו עבדו את השם אלוקיכם, מי ומי הולכים. ואומר משה, בנורנו ובזקננו נלך, בבננו ובבנותינו, בצננו ובבקרנו נלך, כי חג אדוני לנו. משה רבנו משיב לו תשובה מאוד מפתיעה, פרעה לא ציפה לו. משה רבנו אומר לו, אנחנו הולכים עם הזקנים ועם הבנים ועם הבנות. הבנים והבנות? שואל פרעה, בשביל מה בנים ובנות? אומר לו פרעה, לא כן. לכונה הגברים ויבדו את אדוני, כי אותה אתם מבקשים, וגרש אותם את פני פרעה. פרעה אומר לו, אין דבר כזה, מה פתאום? מסביר רשי, לא כן כאשר אמרתם לו, לחטף עמכם, בשביל מה להליך תטף? לכו הגברים, למה לקחת את הילדים? אלא לכו הגברים ויבדו את השם, כי אותה אתם מבקשים, ביקשתם עדן הנסבכה לאלוהינו, ואין דרך הטף לזבוח. מה פתאום ילדים? ילדים לא הולכים לזבוח. המבוגרים, כן, אם אתם רוצים לזבוח, כמו שאתם אומרים, לכו הגברים, בשביל מה לקחת את הילדים? אין לזה שום הסבר. טף, ילדים קטנים הולכים לזבוח, ילד בן 3, בן 2, בן 4, מבין איך לזבוח, הוא בכלל בר זביחה, מה פתאום? וכאן נעוצה המחלוקת העצומה בין דת היהדות, אם לקרוא לה דת, בכלל לא דת כמו שאמרנו, להבנה של היהדות לדתות אחרות. מה היהדות אומרת? יש דבר שנקרא להקריב קורבן. מה זה קורבן? מסביר המלבים שהגויים טעו בעניין הזה של קורבן. לפי ההבנה של הגויים, המטרה של הקורבן זה לרצות את הכוח העליון. דהיינו, יש לאדם צרות מסוימות, בעיות מסוימות, דברים שהוא צריך בחיים, איזה שהם ציפיות, על מנת להצליח לקבל את אותם ציפיות או להסיר מעליו את אותם הצרות, הוא דורש מהכוח העליון לעשות את הדברים שהוא רוצה, והוא מבקש ממנו, הוא מתפלל אליו. אחד הדברים לרצות את הכוח העליון הזה, זה להקריב קורבנות. אתה לוקח קורבן ונותן לו כמתנה. הנה, יש פה בהמה, אני שוחט אותה עבורך. תהנה שזה יהיה ריח ניחוח, יהיה לך טוב בזה, וברגע שתרגיש טוב זה שהבאתי לך את הקורבן, יש לך עכשיו קורבן, יש לך עכשיו בהמה, היה גם הרבה פעמים שהיו מקריבים קורבנות אדם, היו לוקחים ילדים, שוחטים אותם, ומגישים לאותו עבודה זרה, לאותו אלוקה. נו, כשמגישים לאותו אלוה, האלוה מרגיש טוב, יש לו פה איזה משהו חשוב. בזה הוא מתרצה, והוא נותן למבקש ולזובח את הדברים שהוא ביקש, שהוא רוצה, שהוא צריך. דת היהדות אומרת, בשום פנים ואופן לא. קורבן אינו מלשון הקרבה, אלא מלשון קרבה. כך מסביר המלבים, כך מפרשים הרבה מפרשים.
קורבן מלשון קרבה. פירוש הדברים, כשאני רוצה להתקרב לבורא עולם, אני עושה פעולות מסוימות, ואותן פעולות מקרבות בינינו. מדוע כשאני מביא קורבן, אני מתקרב לאלוקים? האם דבר כזה עולה על הדעת? בשביל מה הוא צריך קורבן? לא שהוא צריך קורבן, אנחנו צריכים, בגלל שיש מושג, כשאני מביא מתנה למישהו, אפילו אם הוא לא צריך אותו את המתנה, בזה שהבאתי, המעשה שלי קירב אותי אליו. לא שהוא יתקרב אליי, אלא שאני מתקרב אליו. מכיוון כשאני עושה עבור אדם מסוים, הדבר, הנתינה הזאת, מקרבת אותי אליו, יוצרת ביני לבינו הרגשה של ביחד. יש לנו עכשיו איזשהו יחסים מסוימים בינינו. אנחנו התקרבנו, אנחנו נהיינו יותר חברים, יותר ידידותיים, כשאני מביא מתנה לאשתי, מלבד זה שהיא שמחה באותה מתנה, אבל לדוגמה אם היא לא צריכה את אותה מתנה כלל או כלל, אבל בזה שאני עשיתי ואני נתתי ואני טרחתי ללכת ולקנות והוצאתי דמים והבאתי את אותה מתנה, בזה אני התקרבתי אליה, מלבד הנקודה שגם היא מתקרבת אליי, אבל אני התקרבתי אליה. לכן, מסביר המכתב מאליהו במאמר המפורסם ביותר שלו מיד בתחילת הספר, הוא אומר שילדים הרבה פחות קשורים להורים מאשר שההורים קשורים לילד. ההורים אוהבים את הילדים שלהם יותר ממה שהילדים אוהבים את ההורים. הורה אוהב את הילדים שלו, מדוע? אומר המלבים, אומר המכתב מאליהו, מכיוון שההורים מאז שהילד נולד הם נותנים ועושים עבורו. נותנים ונותנים ועושים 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 וזה לא נגמר. אותה נתינה יוצרת חיבור בין ההורה לילד. ההורה מתקשר אליו, כיוון שהנתינה הזאת נותנת חלק מהאדם עצמו, והוא בזה מרגיש שהוא עצמו נמצא בילד, ולכן הוא נותן ונותן ונותן, ובזה שהוא נותן, הוא מתקרב יותר עצמו אל הילד. לעומת זאת, הילד עצמו לא נותן להורים הרבה, הפוך. הוא כל הזמן מנדנד, הוא כל הזמן צריך דברים, אבל הוא לא נותן הרבה. ולכן יש פה איזשהו תלות של הילד בהורים, אבל לא הרגשה אהבה עזה כמו שההורה מרגיש כלפי הילד. ואותו דבר כאן, כשאני מביא קורבן לבורא, אני לא מצפה שהוא ייהנה מאותו קורבן והוא יתקרב בזה אליי, לא. בזה שאני מביא, אני בעצם עושה עבור הידידות בינינו, היחסי קרבה בינינו, בזה אני מתקרב אליו. ולכן אומר משה רבנו לפרעה, שלא הבנת, יש לך טעות. לכן אנחנו גם הסברנו שהיהדות זה לא דת. כדת איזושהי מערכת שאני עושה עבור הבורא. כאן ביהדות אין פה עשייה עבור הבורא. יהדות זה הכוונה חיבור בין האלוקים לאדם, ביני לבין בורא עולם. זה יחסי קרבה, זה יחסי ידידות, זה יחסים של אהבה ביני לבין בורא עולם. כשיש לאדם יחסי קרבה עם חבר שלו, זה לא דת, זה יחסי חברות. כשיש לאדם קרבה אל הילדים שלו, זה לא דת, זה יחסים של אבא ובן. כשיש לאדם יחסים עם אשתו, זה לא איזה שם דת מסוימת, אלא זה אהבה מסוימת וקשר בין איש לאשתו. לכן, כשבורא עולם זועק על עם ישראל כשהם לא מבינים את הארון הזה, בהרבה פעמים הוא נוקט לשון זבח. אומר הנביא ישעיה, למה לרוב זבחכם? הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא צריך את הזבחים שלכם. למה? כי זה זבח. אני לא צריך את כל הדברים האלה. אני צריך קרבה, לא זבח. כששמואל אומר את התוכחה, הוא אומר, החפץ להשם בעולות וזבחים, השם לא צריך עולות ולא צריך זבחים. שוב, כתוב במקום אחר, עולותיכם לא לרצון, וזבחיכם לא ערבו לי, וכולי וכולי. הדברים האלה חוזרים על עצמם. דוד המלך אומר, האוכל בשר אבירים ודם עתודים אשתה. בורא עולם לא צריך את הדברים האלה, הוא לא צריך זבח. הוא צריך קורבן מלשון קרבה. זה גם לא הקדוש ברוך הוא שצריך את זה, אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה להתקרב אלינו. וכאן מגיע משה רבנו, הוא מסביר את הדברים לפרעה. פרעה שואל אותו, מי הולך להקריב קורבן? משה רבנו אומר לו, כולם, גם הילדים.
בבנותינו, בבננו, בבנותינו. אומר פרו, הדבר לא הגיוני. להקריב קורבן, אתה נותן לאלוקים, אתה לא, ילד לא נותן לאלוקים, ילד לא יודע לתת, ילד לא יודע רק לקבל, ילד יודע לנדנד, ילד יודע לשחק במשחקים. איך הוא בדיוק נותן? משה רבנו אומר לו, לא, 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 לא הבנת. ואומר משה, בנערנו וזקננו נלך, בבננו ובבנותינו, בצננו ובבקרנו נלך, למה? כי חג אדוני לנו. אצלנו זה קרבה, חג. כשאנחנו באים להתקשר לבורא עולם, לדוגמה בחג, זה האולטימט, זה הדבר האולטימטיבי, באותו החג אנחנו לא הולכים רק הגברים לבית הכנסת ויושבים סביב השולחן, רק הגברים המבוגרים ואילו האימהות והילדים נמצאות בצד, זה כולם ביחד. מדוע? מכיוון שקרבה מתחילה בגיל אפס. מיד שהתינוק נולד אתה רוצה לקרב אותו, כמו שמקרבים אותו לכל דבר אחר. אנחנו מקרבים את הילד להורים שלו, לסבא ולסבתא, לאנשים שאנחנו רוצים שיהיה לו את הקרבה. ודאי שאנחנו רוצים שיהיה לו את הקרבה לבורא עולם. ברור שהוא לא יודע לתת שום דבר, אבל להרגיש את האווירה של החג, להרגיש את האווירה של בורא עולם, להרגיש את האווירה של הקידוש, של הסעודה, של זה, של התפילה, של ברכת המזון, של כל הדברים האלה, תינוק מרגיש כבר כשהוא נולד. והדבר הזה יוצר קרבה. לכן, כי חג השם לנו, אנחנו צריכים כולנו להתקרב. זה הולך ביחד, זה לא ייתכן ללכת רק הגברים. ולא הבנת פה את כל מהות מה שאנחנו עושים. אנחנו לא בכלל הולכים להקריב לבורא עולם כי הוא צריך משהו. לא צריך שום דבר, למה להירוף ספחכם? וכקדוש ברוך הוא צריך עתודים. איך דוד המלך אומר שוב? הוא אומר, האוכל בשר אבירים, דם עתודים משתה. בורא עולם לא אוכל, לא שותה, בשביל מה אתה מביא את זה? אם לא הבנת שהרעיון הוא להתקרב לבורא עולם, ואתה חושב שאתה נותן לי, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך את הדברים האלה, לא, פספסת פה את כל הרעיון. ולכן גם אצלנו הדבר נוגע מאוד. כשאנחנו מקיימים תורה, כשאנחנו מקיימים מצוות, כשאנחנו מתפללים, אנחנו לא עושים לבורא עולם, הוא לא צריך ממנו שום דבר. למה אנחנו עושים? אנחנו בזה מתקרבים לבורא עולם. תפילה, כוונה קרבה. מצוות, כשאני עושה מצוות אני מתקרב לבורא עולם, אני עושה עבורי, אני עושה עבור הקשר החזק שנוצר ביני לבין בורא עולם. ככל שאני מבין את הדבר הזה יותר, ככל שאני עושה את הדבר הזה יותר, הקשר מתהדק, ובזה אני יוצר את המהות של מה של יהדות מציגה ומלמדת אותנו.